מה אתה חושב? שיש לנו הסכם? מה אתה חושב? אני חושב שיש לנו הסכם. אוקיי, זה טוב, זה רע. זה מצוין. אוקיי. מצוין, היו לו שנתיים מאוד קשות. החטופים חזרו. עכשיו רק צריך להמשיך את ההסכם עד שכל היעדים שהוכתבו אז ימומשו. אוקיי, חלק בהצלחה לנו. מהיעדים זה כתוב מדינה פלסטינית. מה דעתך? צריך לבדוק את זה. אם היא תהיה מפורזת ויהיה אפשר להיות לידה בביטחון, אני לא שולל. אוקיי. אז יש לנו הסכם בין עזה וישראלים. מה את חושב? מה את חושבת? מעולה, אני הכי מאושרת בעולם. אוקיי. יש אוויר. אוקיי. ממש לקחתי אוויר. במה את שמחה? יש לי במה גם ספציפית? יש לי קשר לאחד החטופים, החללים. לא ידוע אם עדיין הוא חלל או לא. החייל תמיר נמרודי. לא שומע אותך. החייל תמיר נמרודי, אוקיי. בן דוד של חתן שלי. ואומרים שהוא כנראה חלל. אין הוכחה, אין הוכחה. אין הוכחה שהוא... הוא והנפאלי לא יודעים. לא יודעים. אנחנו נדע את זה מחר הכי הרבה. מאוד מקווה. ואני כולי תקווה וכולי מרוגשת, ותודה לכל עם ישראל. רק שנהיה ביחד כולם. אין שמאל, אין ימין, אין שום דבר. ואת מבינה מזה שטראמפ רוצה שיש שני מדינות לשני עמים. זה מה את אני לא אומרת? מסכימה. את לא מסכימה? לא מסכימה. אוקיי. אחרי למה? 7 באוקטובר, אני כבר לא מאמינה בהם. אחרי מ-7 7 לאוקטובר. באוקטובר אני לא מאמינה להם. אוקיי. אוקיי. לצערי. אם נגיד 70% מהאוכלוסייה הישראלית יסכימו, מה תגידי? לא אגיד כלום. לא כלום? לא כלום. אוקיי, את לא תתנגד. אני לא אחת שהולכת להפגין, לא לימין ולא לשמאל. אני לא אוהבת את הפילוג בעם. מה שהרוב קובע, אני איתו. ואני עם השם. זה הכל. יש לנו הסכם. מה דעתכם? רגע, תפסיק. מה נשמע? הכל טוב. נהדר. כן. מה אתם חושבים על ההסכם? איזה, עם החטופים? ההסכם בכלל, זה הסכם גדול. אני אגיד לך את האמת, אולי אני נראה יותר גדול, אבל אני בן 17. והדברים האלה באמת מעניינים לי את התחת, אבל אני מאושר שהם חזרו. אוקיי. וחוץ מזה אין לי מה להגיד בנושא. יש לך מה להגיד? אני חושבת שהכי חשוב שהם חזרו, ומבחינתנו כל מחיר שניתן הוא שווה כל נפש שחזרה. אז אנחנו בעד לגמרי ההסכם. חלק מההסכם זה שיהיה מדינה פלסטינית. תהיה. כאילו, זה מה שכתוב. לא, זה לא חלק מההסכם. זה חלק מההסכם. ידברו על זה. אוקיי, כרגע זה לא. אוקיי. אנחנו מבחינתנו, מה שחשוב לנו כרגע, שהם חזרו ובוא נעוף לעבר. שהחטופים, החיים חזרו, ואנחנו מחכים לחללים שיחזרו. וזה מבחינתנו האושר הכי גדול כרגע, ובזה אנחנו מתרכזים. כן. במה שיהיה הלאה, אנחנו נראה. אם הרוב יסכימו, נגיד, שיש שתי מדינות, שתי עמים, אתם... רע מאוד, אבל אם זה המחיר, זה המחיר. אוקיי, רגע, מה? אין לי דעה כרגע בנושא, אני לא יודעת מה זה אומר מבחינת המדיניות, אנחנו נדע את זה בהמשך. כרגע אנחנו ממש מרוכזים בחטופים. בסדר. למה רע מאוד? כי אני מעדיף שלא. אתה יודע, לא מגיע להם. אנחנו מוקפים בהרבה מאוד מדינות שלהם, יכולים, אתה יודע, להרביץ חתך. לא יודע, זה לא נשמע לי רעיון טוב פשוט. זה לא שאני מבין בדברים האלה, אבל אתה יודע, מעדיף שהמדינה שלנו תישאר שלנו. השאלה הגדולה היא איפה המדינה הזאת הולכת להיות. אתה יודע, זה אני לא יודע. אם אני אדע יותר גיאוגרפיה ומידע לגבי הנושא, אני אדע מה להגיד, אבל כרגע אני לא יודע. זה נשמע לי זוועתי. אבל אם זה המחיר, זה המחיר. בואו נעוף לעבר. יש לנו הסכם. עזה, ישראל, מה דעתכם? מה דעתנו? שהיו שנתיים נוראיות. שהיו שנתיים נוראיות. נראה לי שלא בא לי בעצם. סבבה. היו שנתיים נוראיות בכל קנה מידה אפשרי, ואני שמחה שיש משהו סוף סוף בכלל שמגיע, כי היינו צריכים שינוי וקשה לחשוב על ההשלכות של אחר כך. אבל אני באמת מאמינה שיש לנו מספיק את הכישורים כדי להצליח להתגבר גם על הדברים הקשים שאומרים שהולכים לקרות.
אבל כל הנונסנס של ביחד ננצח, אני לא כל כך בזה, אבל אני כן חושבת שלכידות ואחדות יכולים לעזור לנו בעתיד יותר. פשוט שיהיה טוב. פשוט שיהיה טוב עכשיו. שיהיה טוב קולקטיבית, שיהיה טוב כאילו... הרבה חרא, אז שיהיה טוב. אתה יכול להגיד משהו מהצד, אם אתה רוצה. אוקיי. אבל חלק מההסכם אמור להיות מדינה פלסטינית. מה דעתכם? אתה בעד. אני חושב שאתה הראשון. כן. אין לך בעיה. כן, מה אכפת לי? למה? זה לא פוגע בי. אבל יהיה כמו אוסלו, שהיה הרבה אלימות. מה איתכם? הכל בסדר? כאילו פלסטינים תקפו את ישראל. לא? כן. בסדר? את רוצה? אני לא יודעת אם זה בדיוק חלק מההסכם. מה? אני לא יודעת אם זה מעוגן בהסכם זה בהכרח. חלק מההסכם, נראה, כאילו... זה מין שאיפה כזאת מסוימת לעתיד, ותלוי של איזה צד אתה שואל גם. אני לא רוצה לתפוס צד. יש לנו הסכם. נכון. מה את חושבת? ברוך השם. קודם כל, כדאי שעם ישראל יהיה רגוע. ושיחזירו את החטופים, כי אנחנו רוצים שיהיה לנו פה את האנשים פה. כל עוד הם לא פה, אנחנו לא עושים את החללים, הדבר את הגופות, כן. את הגופות, החללים, את כולם, ברוך השם. אבל קודם כל גם את החיים, כדי שאנחנו לא נדאג יותר מדי. ואני שמחה שיחזירו אותם, ברוך השם, זה נתן לנו רגע לנשום. וגם אנחנו יודעים כאימהות, שאנחנו שולחים את הילדים שלנו לצבא, אנחנו צריכים לדעת שיש מישהו שצריך, שיש בעיה, שיהיה מישהו שיחזיר אותם. אז זה גם כאילו איזשהו הסכם, שזה ברור לנו שאנחנו רוצים שהוא יקרה. זה ברור לנו שזה יקרה. וכשזה לא קרה, זה שבירת אמון מטורפת. ופתאום כאילו יחזירו לנו איזשהו משהו שההסכם בינינו כדי שאני אוכל לשלוח את הילד שלי לצבא ושלי לשמור אותו, ושגם המדינה תהיה שם מאחוריו. זה קריטי היה בעיניי. אוקיי. את יודעת שזה גם חלק מההסכם אמור להיות מדינה פלסטינית. מה את אומרת על זה? לא רוצה להיכנס לזה. כן... בעד, נגד, כאילו... אני בעד שיהיה שלום, אני בעד שנוכל למצוא את הדרך אחד לשני, אני בעד שלא יהיו גבולות, בעד שלא יהיו יהודים, דתיים, ערבים, וזה שיהיה מקום לכולם, ושנחיה בשלום, באמת זה לא מעניין אותי. כולל פלסטינאים ברמאללה, לדוגמה. אם כולם בכוונתם לחיות בשלום, ובאמת שיהיה מקום לכולם, ושכולנו נעבוד, ושכולנו נשמור אחד על השני, ושכולנו נשמח ביחד, בני אדם מבני אדם, נקודה. אינשאללה. Okay, so we have an agreement. Israel, Gaza. Don't know what that means. Yeah. What do you think? It's good to have the hostages back home. Okay. That's the most important thing. But the issue didn't solve yet, so... What is the issue? Explain the issue for you. The issue is Gaza being controlled by terrorists, Hamas, in that case. I'm not sure how it's going to be solved, and we can easily see not October 7th, but previous wars that we had before, again and again. No good reason why it won't be. Okay. So part of the agreement is that there's talk of a Palestinian state someday. Yeah, what it do you was. think? About what? About the agreement? Specifically about the idea of a Palestinian state. For it, against it, why? It's complicated because if, generally speaking, of course they deserve some, I don't know. Self-determination? Yeah, of course, but I don't know how we can ensure that this state, or I don't know how to say it, but how do we know that this entity will never turn against us? Yeah. Like That's the most important thing. We don't care that they have their state, their own culture, everything. But we need to ensure our safety. That's the most important thing. Because if we want to live side by side, we need to be... I would like to visit Gaza as they visit here, or I would like to visit Lebanon as well. I would like to visit all over the world. We really don't get up in the morning and say, let's kill Arabs, okay? That's not what our state of mind is. So we just want to be
in good relationship, good with people, good with everyone. We're sick of we are like, we don't want wars anymore. We are like, we want to live in peace. We want to develop our kids. We want to see the world, to reach to a lot of cultures, to explore things, to live life, eat good food, just to live. We're sick of wars, man. We lost a lot of people. כן, עכשיו, יש הסכם. כן. בין עזתים נראה לי וישראל, מה אתה חושב על זה? בוא נגדיר את זה ככה. אני קודם כל בעד החזרת השבויים והחטופים, וזה אין ספק. לגבי הנושא של ההמשך צריכים להשמיד את עזה. להשמיד את עזה. צריך להוציא משם את שלטון החמאס, פשוט מאוד, ואני דרך אגב, אני לא רואה שם אפילו אחד חף מפשע. הם היו כולם שם. הם שותפים למעשה המחריד שקרה לפני 2 בשמחת תורה. ולכן, לעניות דעתי, אחרי שהחטופים חזרו, צריך לעשות את כל המאמצים שלא יישאר שם עזתי אחד, וגם שלא יהיה שם כמובן גם חמאסניק אחד. תגדיר להשמיד. להשמיד, הכוונה היא לא להרוג. לא להרוג, ממש לא להרוג. אני מדבר כרגע להוציא אותם משם בטוב, ואם לא הולך בטוב, אז ברע. ומה זה ברע? אתה לא רוצה לזוז משם, יש לך אפשרות. תבחר, חיים או מוות. אוקיי. חלק מההסכם זה הפתרון 2 מדינות ל2 עמים. נגד. לא, ברור, אבל זה חלק מההסכם. כן. אין לך מה לעשות. אוקיי. זה מה שיהיה. אוקיי, אם זה הכוונה היא שיהיה פה 2 מדינות, אז ברור לי שלנושא הזה אני נגד. אני חושב שהמפלגה שנצבעתי לה, שנמצאת בקואליציה, סמוטריץ'. כן, צריכה לפרוש. אני מכיר את העם שלי, נו. כן, ודאי, בסדר גמור, אני אומר את האמת, לא מפחד לומר את האמת. תראה, יאמר לזכותם שכל הצדדים, לא צדדים, סליחה, שיש כאלה שאומרים אותם בפה מלא את מה שהם חושבים, למרות שאני לא מסכים איתם, אז אני אומר בפה מלא את מה שאני חושב. אני אוהב את עם ישראל חשוב לי על כל גווניו, זה אחדות, וגדלנו על אחדות, ועכשיו דרך אגב, שמחת תורה זה גם אחדות, כי אתם יודעים, הרי מוקדים ספר תורה שהוא לא, הוא סגור. למה לא נלמד תורה בשמחת תורה? למה רוקדים ספר תורה? כי זה אומר שכולם שותפים בדבר הזה, כולם. אבל נגיד 70% אני לא יודע אם זה יהיה ככה, אבל נגיד בעוד שנה 70% מהישראלים יהודים מסכימים שיהיו 2 מדינות כפתרון. אתה תסכים לזה? בוא נגדיר את זה ככה, אנחנו חיים במדינה דמוקרטית, אנחנו נעשה את כל המאמצים שדבר כזה לא יקרה ולא באלימות. כן, אבל אני לא מסכים עם זה. אני לא מוותר על העקרונות שלי. יש לנו הסכם. מה את חושבת על ההסכם? אני נגד. נגד, למה? לא יודעת. אמרתי לך, אני לא אוהבת להיכנס לפוליטיקה. אוקיי. בסדר. נגד, כאילו, אני לא אוהבת כל מה שקורה. אוקיי, אבל חטופים חזרו, אולי יהיה לנו שלום? לא. לא? לא. לא? לא. אוקיי, את לא חושבת? לא. אפילו מדינה פלסטינית. לא? גם לא. את לא חושבת שיהיה? לא. אוקיי. לא יהיה. אוקיי. לא יהיה בכלל. אוקיי. כי את לא רוצה או כי את חושבת שלא יהיה? אני חושבת שלא יהיה. אוקיי. זה מין מחשבה, כאילו לא... מחשבה שכאילו כל מה שקורה, המלחמה הזאת שקרה פתאום, לא יודעת, משהו קורה שלא יהיה שלום, אני לא חושבת. לא, אפילו טראמפ הוא... טראמפ, מי הוא טראמפ? אני לא חושבת שזה טראמפ. אוקיי. הוא לא הביא לנו שלום, טראמפ. הוא סתם בא פה לארץ ל4 שעות, 3 שעות וחזר הביתה. מה עשה ב4 שעות האלו? הוא דיבר הרבה. הרבה. דיבורים כמו חול ואין מה לאכול. זה מה שהוא עשה. אילו היינו רוצים להקים ממש מדינה פלסטינאית, הוא היה מקים את זה מזמן. נגיד שהוא שנה דעתו יהיה. אז אפשר, כן. הייתי משנה את הדעה שלי. אוקיי.
אבל בינתיים הוא פה, בא לארץ פה, סתם, פקה, פקה, אז זה פקה, ציניות. את אומרת כאילו אני ציניות, חושבת שכן. אבל את חושבת שיהיה להם טוב. כי פתאום ברגע אחד הוא החזיר את כל החטופים. מה קרה? אז הוא יכול לעשות אותו דבר למדינה פלסטינית, כן, זה מה שאת אומרת. בינתיים הוא לא עושה. הוא לא עושה, אבל נראה, ניתן לו צ'אנס. לא? הצ'אנס הזה כבר פסה, איך אומרים, נעלם, זהו. אז מה אמור להיות עם אלה בעזה ורמאללה? מה יהיה? זהו, הם ימשיכו עכשיו עוד הפעם לחיות, עוד הפעם יהיה חטופים, עוד הפעם יחטוף את זה, וגלגל שמסתובב, זה סירקל כזה, מעגל, ואין לו פתח. יש הסכם. מה אתם חושבים? ברוך השם, טוב שהחטופים חזרו הביתה, הכי חשוב. מקווה מאוד שכל החללים גם יחזרו, שתהיה סגירת מעגל למשפחות שלהם. ודי, אנחנו רוצים לחיות, אנחנו לא רוצים מלחמות. אני מקווה שהמצב יהיה רגוע ונחיה פה יותר בשקט, כי עברנו פה שנתיים מאוד מאוד קשות. חלק מההסכם אמור להיות מדינה פלסטינית. מה אתם אומרים על זה? זה נושא מורכב יותר משאלה אחת פשוטה. כן. אני חושב שאם בעצם תהיה פה הנחת נשק של הפלסטינים... כן, בוא נגיד ככה, אין לנו שום בעיה, להפך. אין לנו בעיה איתם, אין לנו בעיה עם האנשים שלום. האלה, יש פה אנשים טובים גם שם. לא כולם רוצים לחיות ברוע ובמלחמה ובהסתות ובשנאה. אנחנו אנשים שרוצים גם לחיות בשקט, כמו עכשיו בחג סוכות, שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו לצאת ולטייל בשקט. אז אם גם הם יוכלו לזכות בתחושה הזאת, כמו שאנחנו, אני חושב שמזרח תיכון יכול להיות נהדר פה. אוקיי. אם הרוב יסכימו למדינה פלסטינית, הייתם הולכים עם זה? כל עוד מי שלא מוביל את המדינה הפלסטינית זה ארגון טרור, כולל הרשות הפלסטינאית, כולל פתח ולמיניהם, אז ברור שנהיה בעד. כל עוד יש להם ממשלה נורמלית, אין לנו שום בעיה, להפך. אנחנו מאמינים בשלום, אנחנו מאמינים שזה מה שיקרב, שהשלום זה הפתרון. אותו דבר, מסכים איתך. כן? אוקיי, עשית קצת... לא, אני אגיד לך מה, אני מאוד שמח מהתשובות שלה, אנחנו מאוד אותו דבר. תשמע, אני סבלתי הרבה בתור ילד מכל המלחמות והדברים שהיו. חצי מדינה פה פוסט-טראומטית מכל הדברים שקורים פה, כן? אני חושב שהגיע הזמן לשקט, אבל אני חושב שהדברים מתחילים ומסתיימים בהם, אין פה שאלה. כאן זה מתחיל וכאן זה נגמר. אם הם ירצו להילחם, אנחנו נילחם בהם. אם הם ירצו להוריד נשק, אנחנו נוריד נשק. אבל המדינה הזאת תעשה כל מה שצריך כדי להתקיים. אף אחד לא ישבור את הרוח של מדינת ישראל. וברגע שהעם הזה יתאחד עוד יותר, אף אחד לא יוכל לעצור אותנו. בסדר, הוא במדינה ציבורית ודמוקרטית, הוא יכול. יש הסכם בין ישראל ועזה. נראה. מה אתם חושבים על ההסכם? אני חושבת שבסוף הסכם הוא על הנייר. אנשים בסופו של דבר צריכים להבין מה זה ההסכם. ההסכם צריך קודם כל להגיע מקבלה אחד של השני. כל עוד אין קבלה אחד של השני לא יכול להיות הסכם גם על 100 ניירות. אם הערבים לא מקבלים אותי כיהודייה ואת הזכות האבות שיש לי כאן, לחיות כאן בארץ ישראל, אז שום הסכם לא יעבוד. אז הסכם זה נייר. ודרך אגב כל הסכם בעולם, הוא צריך לבוא מנקודת הנחה שאני מקבל את האנשים האלה. אם יקבלו אותי כיהודייה, אז לא צריך הסכם. את מקבלת פלסטינים? אני מקבלת בני אדם, אין פלסטין. אין דבר כזה פלסטין. יש אנשים שקוראים לעצמם פלסטינים. מהמם, אז בסופו של דבר, הם יכולים להגדיר את עצמם איך שהם רוצים. אתם רוצים להגדיר את עצמם פלסטינים, תגדירו. אני לא אומרת לאף אחד איך להגדיר את עצמו. זה לא קשור אליי. זה לא קשור אליי. ברגע שאתם מערבבים אותי בהגדרות שלכם, אתם בסופו של דבר באים ואומרים לי, את לא טובה, את צריכה למות, אנחנו צריכים לחיות, אז אתם מחברים אותי, אז אני לא יכולה להסכים עם הדבר הזה. אם אתם תגדירו את עצמכם בלי שום קשר אליי, אני יהודייה, אני מאמינה, אני רוצה לחיות כאן, יש לי פה זכות אבות על ארץ ישראל, לכם אין, ואנחנו לא מגדירים אחד את השני או אחד על חשבון השני, אז אין לי בעיה אתכם. זה בדיוק העניין. יש לך מה להגיד על זה? אוקיי, חלק מההסכם זה מדינה פלסטינית. מה אתם אומרים על זה? עוד פעם, בני אדם... לא תהיה. בני אדם שוכחים שמי שמנהל את העולם זה בורא עולם. ובני אדם, כדי להרגיש שהם עושים משהו, נצמדים לתוויות.
ונצמדים להסכמים ונצמדים להגדרות. לא, אז כמו שאמרתי, מדינה פלסטינית לא יכולה לקום כל עוד לא תהיה הסכמה של כל פלסטיני ופלסטיני וקבלה ואמירה שהוא מקבל את היהודי ואת הזכות שלו לחיות במדינת ישראל, נקודה. נגיד שהם יסכימו. כן. נגיד. נו. נגיד. הייתם מסכימים? אין לי בעיה. הולכים עם זה. אין לי בעיה. אין לי בעיה. זה לא מפריע לנו. זה כמו שלצורך העניין, אנחנו כיהודים, בדיוק, אנחנו כיהודים, מה אנחנו רצינו בסך הכל? רצינו בהתחלה, בסופו של דבר, אוקיי? להידמות לגויים. זה מה שרצינו, עזבנו, כל מה שעשינו בחיים היה ללכת, להגר למדינות, להידמות לגויים. מה הבנו בסוף? שלהידמות לגויים זה אומר לאבד את היהדות. אז מה הבנו? שאנחנו רוצים את היהדות. עכשיו, ברגע שאתה רוצה משהו, אוקיי? הוא לא צריך להיות על חשבון מישהו אחר. אז איך אני תמיד אומרת? כל עם צריך לדעת לחיות במסגרת הגבולות שלו. אני לא באה לפלוש לאף אחד. אני באה לקחת את מה שהובטח לי. אם אתה מאמין באלוהים, אני מאמינה באלוהים, אני מאמינה במה שהוא הבטיח לי. אם בורא עולם זה מה שהוא הבטיח לי, אז אני לוקחת את מה שהוא הבטיח לי, אני לא לוקחת שום דבר שהוא לא שלי. זה כמו שעכשיו יש לך ילדים, 3 ילדים, ואתה אומר לילד שלך, שומע, אתה תקבל 10 שקל, אתה תקבל 20 שקל, אתה תקבל 30 שקל, והילדים התחילו לריב ביניהם, מה פתאום, למה, אבל זה מה שאני הבטחתי לך. אז אני רוצה את מה שהוא הבטח לי, זה הכל. Somebody coming in, we're going to get killed? No, we're not. Okay, hi everybody. I'm glad you got to this point in the video, which means you got to the end. I really need your help. If you haven't noticed, people don't sponsor my videos. I don't have companies asking to give me money to advertise anything. I rely on you guys to help keep this going. So please, please donate either in YouTube there's ways to donate in YouTube, or through PayPal. Patreon is great. You can see everything in the description. I really need your help. Please think of giving even a little bit of money each time. It really helps me be able to get to these places and keep creating these videos. We appreciate it. Thank you so much. I'm not sure it's filming. You're such an asshole.